קודם כל רציתי ככה לשמוע ממך, מה את יודעת על השיטה? גם איך הגעת אליי, את יודעת, דנית אשפלגות, כן, זה שם דבר כבר נהיה בעולם המשמנים והאשכולות, אבל רציתי לדעת איך, קודם כל זה השייק שלי ככה, אני שותה אותו מספר פעמים ביום, זה מאכלס, זה מאכלס לי את הגוף, זה מאכלס לי את המשמנים. אני קרא בכך, את יודעת, אפילו ככה בהפסקת צהריים, אני מסתכלת בראי, ואני אומרת, דנית, איך, מאמי, בשעה, ב-60 רגע, התכווצת. ואת יודעת, אני נזכרת ואני אומרת, אשריך אדוני, תודה אלוהים שהשכלת לעשות אותי שמנה. את יודעת מה? היכולת, איך אומרים, האמביציוזיות לשנות אנשים כמוך, אנשים שמנים. את לא נפגעת, כן? אנשים שהם צריכים אותי, כאילו אני לא, את יודעת, אני לא איזה אלוהי יד הגורל, אבל זה אנשים שצריכים אותי, ואנשים שהם מקריבים קורבן. אנשים פה שמים עשרות אלפי שקלים בחודש, אני לא רוצה ככה לצעוק, אבל אנשים פה שמים את מיטב כספם, ואני, דנית אשפלגות, שם דבר בעולם הדיאטות, אני לא יכולה לקחת את הכסף הזה ובום, טרח, אנשים עובדי הייטק, יש לי פה מזכירות רפואיות, אני לא יכולה לקחת את כל הכסף הזה שבאמת, השם נתן לי, העביר את זה דרך המשמנים שלך אמנם, נכון, אבל הוא נתן לי לחשבון הבנק, לכיס, לבנק הפועלים, ולזרוק את זה לפחה. אז פה נכנסת באמת השאלה, מה את מביאה איתה? זאת אומרת, מה את יודעת היום על התוכנית שלי, על תוכנית ה-14-50 שלבים? אל תעני, אני אסביר. אני רואה ככה שבת מבולבלת, וזה לא מבחן, אין פה נכון או לא נכון. את משלמת לי, את היום שואבת, היום, תראי, בעולם שלנו היום יש הכל באינטרנט. את יכולה לפתוח, אם זה אולגה רז, חלי ממן, היום את יכולה, כל עין וכאפס, כמוך, אנשים באמת חסרי השכלה, לא שאת, כמוך, לא את, יכולים לפתוח אינטרנט אונליין, ולקיים לעצמם תופעות. עכשיו, איפה אני בכל הדבר הזה? אז הלכתי והסכמתי לעשות מקדם הגנה, זאת אומרת, לעשות איזה משהו שהוא יהיה אך ורק שלי, של דנית אשפלגות, שם דבר, ויש לי איזה פטנט. עכשיו, לא, את לא יודעת איך אני הגעתי לזה. היום תראי, את רואה אותי את רואה תעלי שהיא צרה, את רואה ככה, את רואה נתונים. תראי אותי היום, ותראי אותי לפני, כן, זה זמן רע. זה תמיד, אני אומרת לאישי, לבועז, אתה קולט כמה זמן עבר מאז שפתחתי את הסניף הראשון בקריות? היום אני חושבת שיש לי, תראה, אני לא הולך בקטנה, כי יש לי גם מיני סניפים, יש לי דוכנים בקניונים, שזה דוכנים, הם פונים לאנשים שמנים, משהו בסדר גודל כמוך, פחות או יותר, והם רוצים לשפוך את המשנה שלי, שזה, את יודעת, אל תאכל, אל תשתה, אנחנו כבר נגיע, כן, זה אני לא רוצה להקדים תרופה למכה. הפגישה שלנו היום היא על פי שעה, אז אני ככה הייתי רוצה כמה שיותר לדחוס. אין לי פגישות בשלוש שעות הקרובות, כך שיש לי זמן, זה 600 לשעה. כן, אחר נדבר על התשלום, זה אני לא הייתי רוצה שתתרכזי במשמנים שלך, ובלי עין הרע, יש לנו היום המון במה להתרכז. אז ככה, זה היה לפני 7-8 ככה שנים, אם אנחנו מסתכלות על, לא יודעת, את לוקחת את השח, את לא לוקחת, לא יודעת, זה שנת שמיטה, לכי תביני. ואני לא אשכח את אותו יום שהיה לנו אירוע, בעלי, הוא עובד בטבע, יש להם חתונה של זוג צעירים ככה. השייק שלי זה משהו שאני לא בטרת.